מה חידשה לנו החסידות? כשלומדים תורת החסידות, זה כבר לא קביעות עיתים בזמן, זה קביעות בתוך הנפש. כשהגיע פעם אדמו"ר האמצעי, בנו של בעל התניא, ושאל אותו ואמר לו, אבא, תן לי מאמר דרוש בחסידות. אומר לו בעל התניא, שיהודי לומד פרק תניא, הוא יכול להיות חסיד כמו אברהם אבינו. יום אחד, הרבה חסידים היו בחוץ, הווילון היה פתוח. קם בעל התניא וסגר את הווילון בחדרו. אדמו"ר האמצעי בנו פותח את הווילון. קם בעל התניא וסוגר את הווילון. אדמו"ר האמצעי שוב פותח את הווילון. בעל התניא סוגר. שואל אדמו"ר האמצעי, למה? הם רוצים לראות. אומר בעל התניא, יש יותר מדי אור של שכינה על החסידים. כי הם לומדים חסידות, אז המצוות שלהם מאירות חזק. אז היום נחזק את הלימוד שלנו בחסידות. זכות בעל התניא יגל בעדנו אמן.